אוקיי, אז אנחנו עכשיו עומדים לעשות את זה. אני מנסה לצלם ובאמת זה לא מצליח. באמת. אז החלטתי להיכנס לפני, אני חושבת שזה יד. לא אכפת לי, אני מצלם את זה כבר בבוקר יותר מדי טוב. אין לי מסתכל פה, לא משנה לי כמה כתוב פה. לא אכפת לי מה כתוב פה, לא משנה לי מה כתוב פה. אני בעדי לפסול פה. למה היא לא עבד? יש. אוקיי. זה העולם. יאללה קדימה, מחליט את המשאבים, תחליט את המשאבים. אוקיי? בום! אוקיי, אז אני בניתי תפקדת פנים ותפיסה כדברים, התפוס מצוין כדמי שלהם, תגידי להם את הספר, זה מה שקורה. אז זה טעות של כולם, הרבה זמן לא טעות כל הזמן עושה אפס סאונד. ואני קוראת טוב זה ובחזר עם הרשת. אז תראו, בואו נסתם אין לי פה סתם סדר ותראו. כמובן כל זה מפה אפשר למצוא הכל למי שלא מכיר עדיין מיינקראפט, רק מתחיל. יש פה בלוק עובדה ופה אפשר לשתום כמובן כפסי שריטים אפשר כל זה לקחתי מפה. לקחתי את הדברים רק מפה ופה, כאילו פה לקחתי את זה ופה אפשר לקחתי את זה. כי אפשר כל דברים פה של לחימה. כן, שוטים אופניי וגם הם נחשב לכלי לחימה, כי במקרים מסוימים נלחמים ואז כמעט מתים בעצמכם, אז אפשר פשוט לפוצץ את הטוטם ואז אתה לא מת בעיקרון בטרד. כן, אז זה ואני רוצה לעשות ובוא נעשה כזה דבר. לא, אני אעשה דוש. זה מדם חשוב פה, אבל עכשיו לא. לא, אל תגיד לי אומייגאד. פיצר ושמנו את זה על הצד. אני רוצה שזה יהיה אפשר. לא. הנה. טאדאם, צד אחד קדוש.
שנייה, רגע. אוי, רואים אותי. הנה תראו. שלום. לא. אוקיי. אוי, שנייה. אבל תבלוק. שלום. אוקיי, אכלתי רק קדוש, כן, זה קצת דיו זהב. הנה, ובום. נבהלתי. אוקיי, אבל כרגע הוא לא קדוש. אז בוא נעשה כזה דבר. בוא נכנס לכוח. בוא נכתוב פה. אנחנו צריכים בלוק נטרייט, בלוק דיימונד ובלוק קופר. אז ראיתי שככה מציגים כאן נטרייט, אוקיי. דיימונד. אני יודעת שזה עושה הפוך, אבל עדיין. אפשר להזיק זה. לא, יש פה הכל חוץ מדיימונד. אני אגיד לכם למה אני לא עושה גולד. גולד זה בכל זאת נראה לדעתי. זה גם מאוד חשוב, לא יודע, יש לי מחיר גולד. גולד גם נשבר ממש מהר, אז לא משהו ממש חשוב. אז כן יש בלוק יהלום. אוקיי, עכשיו אם יהיה לי מקום הזה שלי יעשה גם זהב, אבל החדר זה 3 כמותם. אוקיי, אני אגיד לכם למה שזה חשוב לעשות זה מהר. אם אנחנו שוברים בלוק אחד בסיור, אז כל הסיור נשבר, וזה הבלוק הזה וזה מתחברים לסיור הזה פה בצד הזה, בשני הבלוקים האלה, שזה סיור שהוא 2 על 2, זאת אומרת שני בלוקים על שני בלוקים. אז אני לא רוצה לשבור את הסיורים זה דבר עכשיו לא כזה חשוב, כן ציור שמתחבר לזה. אני שומעת טלפונים, אני יכולה, כל עוד הם לא בבית שלי, אז זה סבבה. הבית שלי גם ככה טובי, אז לא כל כך יכולים לעשות משהו, הם לא יכולים להיכנס לפה
רק אנדרמן, או להיווצר פה, או שהם אשכרה נוצרים פה כאילו, שזה במקרה הבא שנדיר, אז סיכוי קטן שהם ייווצרו פה, אין להם פה מספיק מקום, ככה זה שטויות ככה זה לעבוד שם באמת, לא קריטי. למה אתה מבין שם 2 בזה? וואי, אתה מבין. אני אגיד לכם למה פה זה לא קריטי. פה. לא. יש. לא. זה שנייה לפני. לא, זה לא היה שנייה לפני. זה היה קצת לפני שזה נשבר. מלא, מה זה הסאונד המוזר הזה? אוקיי, זה. אוקיי. זה שווה פשוט, אבל זה שטויות. מה? וואי, נכון. נכון, זה בהחלט מלוכן. זה הציור שנבחר ברנדומליות. אין לי בעיה, זה צ'יק-צ'ק, אני עושה את הציור של הרשעים הרעים. זה הציור של הרשעים, אוקיי. אוקיי. אוי. שלא נשים אותו שאתה בחדר הזה יצא, הם לא מבינים, תחשבו עכשיו אני הייתי בסרווייבל ואשכרה זה היה כאילו שרת ציבורית ומישהו היה בונה את זה, זה היה פייס שלו בוא נגיד, ואז כאילו הייתי רק מתחיל את הסרווייבל ומישהו כאילו כבר הספיק לעשות כזה הרבה דברים, ואז כאילו אני כזה מוצא את החדר הזה, אז אני בשוק, אני לא מבין, רגע בוא, אומייגאד, קראתי לבית,